אתמול הלכתי להפגנה של תומכי הרפורמה. מה חיפשתי שם? הרבה אנשים מדברים על המספרים, אני רציתי להרגיש את האנשים, לראות את זה בעצמי, לשמוע את המסרים בקרוב. אולי אני יכול ללמוד משהו, לגלות אמפתיה לאנשים שמצביעים למחנה אחר. מה ראיתי שם? קודם כל בני אדם, כמו בקפלן בתל אביב, חיוכים, גאווה, משפחות, אנשים מבוגרים, מוזיקה. לא יש שם וייבים של הפמיליה, אבל חשוב להגיד, הקהל היה 90% דתי. המוזיקה אהבה, הבעיה דתי. הנאומים לרוב היו מוגנים בדת. הבן אדם שקיבל הכי רבה כפיים היה בן גביר. מה לא ראיתי? לא ראיתי את הפריפריה החילונית שם. לא ראיתי ליכודניקים ליברליים. ולא ראיתי חרדים. למרות שהמסר סביב החרדים היה ממש לפרגן להם שהם נכס ולא נטל. אני לא יודע כמה אנשים היו, אבל זה היה מאוד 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 דתי. מה היו המסרים? הרבה תפל, לא הרבה עיקר. אותם מסרים די חזרו על עצמם. 64 מנדטים, בגז דיקטטורה, ניצחנו בבחירות, וזה שאני הכי אוהב אזרחים סוג ב'. ואז התחלתי לשים לב לדפוס. זה התחיל עם הרבה אנחנו והם. הם זה האליטה, האליטה גנבה, האליטה שולטת, האליטה מושחתים. ואז זה נהיה זנופוביה נגד פליטים, שכמובן כולם אונסים סקנות בכל תל אביב. אגב, אפס דיבור על אלימות נגד נשים מעבר לזה. שנאה נגד ערבים דרכים שונות. אגב, אפס דיבור על חווארה. והיה הרבה הרבה קורבנות. קורבנות ביחס לכל מוסד גדול בארץ, כולל הצבא והקצונה. הרבה להאשים אנשים אחרים, וחזרנו לכמה אלפי אנשים שהם האליטה. לא פעם פעמיים דיברו על הנדסת תודעה, יענו שלא ינדסו לכם את התודעה. כן, מדובר בנאומים הרשמיים. קיצור, המיתרים הקלאסיים שמנגנים עליהם בכל מדינות העולם, שמישהו רוצה כוח, אבל אין מספיק עיקר. וכמובן, בפלייבוק הזה, תמיד יש magic bullet אחד. פה זה להשתחרר ממערכת המשפט, שכמובן היא המקור לכל הבעיות במדינה. למה אני מספר לכם את זה? בהפגנה הזאת הזכירו לי משהו שלא רציתי שהזכירו לי. שיש פה עניין הרבה יותר עמוק, וזה ראיית עולם. פחות מדינה דמוקרטית ויותר מדינה יהודית. בהרבה יותר. תעשו מה שאתם רוצים בבית. אל תנהלו מדינה ב-2023 עם אותו ספר שאיתו אתם מנהלים ברית מילה. אז מה עושים? העקב האכילס שלהם זה שלא היו שם הרבה אנשי ימין ליברליים. ועוצמת המחאה זה ייחוד בין מחנות הליברליים בלי קשר לפוליטיקה. ולמרות שהם מנסים לצבוע אותנו כקונספירציה של אליטה קטנה, כל הפגנה, בכל צומת, מראה אמת שאי אפשר להתעלם ממנה. אנחנו מחאה של רוב ענק ישראלי ליברלי. נתראה במוצ"ש.